לרצות את הבורא, פירושו לא לרצות שום דבר. אותם לרצות, בן אדם אומר, אני לא רוצה שום דבר, אני רוצה רק את הבורא. לרצות את הבורא, פירושו לא לרצות שום דבר. הבורא ורצונו הם אחד, והוא אין סוף, ורצונו אין סוף, ולרצות רצון אין סוף, פירושו לא לרצות שום דבר. כי הבורא הוא בלתי מוגדר, ואם אתה רוצה משהו, אז הדבר הזה הוא מוגדר, אז אתה לא רוצה את הבורא. לרצות משהו מוגדר, פירושו לא לרצות את הבורא. אתה בורא, אתה אולי רוצה איזה אלוהים שעשית אותו פסל, אבל זה לא הבורא, זה לא קשור לבורא. הבורא זה דבר בלתי מוגדר. אתה לא יכול לרצות אותו כי הוא בלתי מוגדר. לרצות את הבורא פירושו לרצות דבר בלתי מוגדר. כמו שרבי נחמן אמר, שעל ידי התבודדות בן אדם יכול להגיע למצב שהוא לא יודע מה הוא רוצה. זה נקרא רצון אינסוף, שאתה לא יודע מה אתה רוצה. וכל זמן שיש לאדם רצון כלשהו למשהו כלשהו, הוא בעצם יש לו תאוות ניאוף, הוא מתאבד לצמצום של הבורא. כי כל מה שישנו זה צמצום של הבורא. גם הבורא, גם הדתיים שמתפללים לאלוהים, הם לא מתפללים לאלוהים האמיתי. אלוהים האמיתי הוא לא עושה כלום, הוא בלתי מוכתר בכלל, הוא לא רוצה שום דבר, הוא לא עושה שום דבר, הוא לא עשה שום דבר, הוא לא יעשה שום דבר, הוא לא ברא אותך, הוא לא מכיר בקיומך, אין לו שום קשר אליך בשום צורה שהיא. זאת אומרת, הוא לא נפרד ממך בכלל, אין שום משמעות, בשורש עצמו אין בכלל שום ידיעה, שום הבנה, שום דיבור, שום כלום, מה שם בכלל להתפלל לבורא, אבל הם מתפללים לצמצום של הבורא, הם מתפללים לבגד של הבורא, הם ממשיכים לחיצוניות שלו, זאת אומרת, כי הבורא הרביש את עצמו באלוהים שהיה בהר סיני. זאת אומרת, בהר סיני מישהו נתן את התורה, מי נתן את התורה בהר סיני? לא אלוהים האמיתי. אלוהים האמיתי הוא בכלל לא עושה כלום, הוא בכלל לא ברא את העולם, הוא לא ברא את העולם, מבחינתו העולם לא קיים, אין זמן, אין מקום, אין כלום. למרות שאמרתי כבר קודם, זה הרבה יותר גדול מזה, כי גם להגיד שאין זמן זה עדיין לצמצם אותו. מבחינתו הוא הרבה יותר גדול מאשר אפילו להגיד שאין זמן. זה משהו אחר לגמרי, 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 לגמרי. אבל הוא ממנו, כביכול, הצטמצם אלוהים אחר. שהוא נתן את התורה, ועשה וכו', וכו', מוציא בני ישראל ממצרים, ועשה את כל הסיפורים הנפלאות. אבל אותם אלה שמתפללים ואומרים, אני רוצה להתקרב לאלוהים, הם מנסים להתקרב לחולצה של אלוהים. כי אלוהים שנתן את התורה בהר סיני, זה לא הראשון. כי כשאתה מתפלל לאלוהים שנתן את התורה בהר סיני, אתה בעצם מתפלל לחולצה של אלוהים. כי מצידו של אלוהים אין בכלל השתנות. הוא בכלל לא נתן את התורה, הוא לא נתן את התורה, הוא לא ברא את העולם, הוא לא רצה שום דבר, הוא לא רוצה שום דבר, הוא לא אכפת לו שום דבר. אצלו הכל באחדות ברורה בכלל, אין אצלו שום השתנות. עכשיו, כאשר אתה מתפלל לאלוהים, אתה בעצם מתפלל ללבוש, לחולצה של אלוהים. וזה נקרא תאוות ניאוף, אתה בעצם נמשך לגוף של אלוהים. הגוף הוא מבחינת אישה. אתה נמשך לאנשים, אתה נמשך לגוף, אתה נמשך ללבושים. במקום שיהיה לך רצון אין סוף, שלא תרצה שום דבר, שתהיה כמו הבורא עצמו לפני הבריאה, שאין שום רצון, אין שום התאבות, אין שום דבר. אתה נמשך לחיצוניות. כאשר בן אדם רוצה להתקרב לבורא, הוא בעצם נמשך לנשים. כי הוא מדמיין שיש אותו, ושיש את הבורא, ועכשיו הוא מנסה להתקרב לבורא. אבל זה לא יכול להיות הבורא, כי אם גם אתה קיים, זה לא הבורא. זאת אומרת, אם אתה רוצה להתקרב לבורא, אז תדע לך שאתה לא בכיוון הנכון, כי אותו אחד שאתה רוצה להתקרב אליו, הוא לא יכול להיות הבורא. כי מאחר שגם אתה קיים יחד איתו, אז הוא לא הבורא, כי הוא לא אינסוף. אז אתה לא מתקרב לנכון בכלל. מצד האמת גם אי אפשר להתקרב לבורא, כי הכל אחד. אתה לא יכול להתקרב לשום מקום, כי הכל כבר אחד. או שתבין שהכל אחד ובזה נגמר הדיון, או שאין מה לעשות. אתה לא יכול להתקרב לבורא. אי אפשר להתקרב אליו, אתה לא נפרד ממנו, אתה לא יכול להתקרב אליו. ברגע שאתה אומר, אני רוצה להגיע לשם, בעצם צמצמת אותו. כי יש הרבה חוכמולוגים שנדמה להם שאחרי שבן אדם מת הם בעצם רואים את הבורא. אני ראיתי את הבורא, ראינו אותו, שמענו עליו וכו' וכו'. אבל פה אני נותן טיפ לכל אחד ואחד, שאם אי פעם תפגשו מישהו שיגיד לכם שהוא אלוהים, לעולם אל תאמינו שזה אלוהים. גם במתן תורה, אם מישהו יגיד לך, אני אלוהים, אל תאמין לאף אחד. למה? כי אם אתה קיים תוך כדי שהוא מדבר איתך, אז הוא לא אלוהים. אתה יכול להגיד שזה הזרוע, שזה היד של אלוהים, שזה האוזן של אלוהים, שזה הזנב של אלוהים, לא אכפת לי מה תגיד. וראית את החורה, היא פנה אלוהים, או מה שבא אתה תגיד, אבל אלוהים זה לא. אותו אתה לא יכול לראות. אתה יכול להגיד אולי שזה ביטוי שלו, אבל זה לא הוא, לא הוא התגלה אליך. הבורא לא יכול להתגלות אליך. כי אין אני והוא יכולים לדור בכפיפה אחת. או שהוא קיים, ואז אתה לא קיים, אז אתה לא יודע שאתה קיים. אתה לא יודע שאתה קיים. אם אתה לא יודע שאתה קיים, כל שכן שאתה לא יודע שראית אותו, אבל אפילו שאתה קיים, אתה לא יודע. אז איך תדע שאתה ראית את הבורא, אם אתה אפילו לא יודע שאתה קיים?
זאת אומרת שאם אתה יודע שאתה קיים, אם אתה יודע משהו, בעצם זה מצומצם. אם זה מצומצם, זה לא הבורא. ולכן אין אפשרות לראות את הבורא. וכל מי שאומר שהוא ראה את הבורא, אינו יודע למה הוא סך. אז זה נכון שאתה יכול לראות את הבורא, ולא לדעת שאתה רואה אותו, ואחר כך שאתה חוזר למוחין, אז נשאר לך אנשים וכו' וכו' וכו'. אבל בעיקרון, אם אתה עומד מול מישהו, מול משהו, ואומר לך, אני הבורא, אני אלוהים. אם אתה חושב על זה, זה לא אלוהים. כי אלוהים זה אינסוף. אם אתה מסוגל לחשוב על זה, זה לא אלוהים. אם אתה מסוגל לראות את זה, זה לא אלוהים. אם אתה מסוגל לשמוע את זה, אם אתה קיים תוך כדי שאתה מדבר איתו, אתה לא, הוא לא... אם אתה יודע משהו, זה לא אלוהים. כי יש את הידיעה שלך באותו. וכו'. בשבועות נתקן תאוות משגל מבחינת דם לך ונסחה. בסוכות נתקן תאוות אכילה. כי סוכות נקרא חג האסיף שאוסף כל מיני מאכל. וזהו בחינת תיקון תאוות אכילה. כי אינו טוב למי שתופת בשרו למי שאין לו וכו'. וזהו בחינת כל מוזן ששם. עד ששם זה בחינת שלוש מידות ענן. שכל אחד ואחד נקרא בחינת שם המון. כמו שכתוב בכל מקום שרזכיר השם ואוכל ברכתיך. בחינת ברכת השם מתעשיר וכו'. כנ"ל אכילה כמו שכתוב וקרא שם בבית לחם. משגל בחינת יחפץ. והמלך נקרא בשם, וגם מילה שבלב, גם מבחינת שם, ועד ילד השם הנכבד, סכן כבר מועדת של שם, שצריכים לקרוא את המועדות, גם שלושה גלים, תקן את הכל ולא טענה, שם בחינת אנשי שם, כנ"ל. וגם הנושא של תאוות אכילה, אכילה פירושו דבר שמשרת תכלית אחרת. מה זה אכילה? למה אוכלים? אוכלים בשביל לחיות. למה עובדים? בשביל לחיות. למה בן אדם נמשך לאנשים? כדי ליהנות. הוא לא מצליח לחוות את ההנאה עכשיו, הוא עושה משהו בשביל משהו אחר. הרעיון הוא שכל התאוות הן סוג של תאוות אכילה. כל הרצונות הן תאוות אכילה, כל השאיפות הן תאוות אכילה. וצריך לזכור שאפילו אלוהים שמתפללים אליו לא מתפללים לאמיתי, כי האמיתי אין מה להתפלל אליו בכלל. מבחינתו אין שינוי ואתה לא קיים. אין אני והוא בכלל, מה שאני מתפלל אליו, אתה מתפלל לגוף שלו, לכן אתה בעצם כופר בו, כשאתה מתפלל אליו אתה בכלל כופר בו. אבל זה נכון שאתה מתפלל אליו וכו' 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 וכו', ואז אולי יום אחד תקבל שכל להבין מי זה האמיתי. אבל בתכלס אתה מתפלל אליו אין שום קשר בין התפילה שלך לבין האמת. שום קשר, אתה יכול להתפלל כמה שבא לך, זה לא שונה מעבודת אלילים מכל דבר ועניין. כי אם אתה מתפלל למישהו שהוא נפרד ממך, אז הוא לא אלוהים. זה הכל. אם אתה אומר, מבקש ממנו בקשה, ואתה לא מבין שאתה בכלל מדבר לעצמך, שזה בכלל אתה, מה אתה מדבר אליו? זה בכלל אתה. יש מה, זה לא שניים, זה אחד. אז אם אתה מפריד אותו ממך, הוא בכלל לאלוהים. אז זה אליל בכלל, אתה בכלל עובד אלילים מכל דבר ועניין. ועל ידי בניין ירושלים, דהיינו תיקון שלמות העירה שבלב, ועל ידי זה נברא מלאך שמשפיע נבואה לכלי הנבואה. נבואה זה שכל. נבואה זה שכל חכם, עדיף מנביא, בצורך העניין. כנבואה באה מבחינת קרובים, מבחינת... ונבואה זה גם הנושא של בירור כוח המדמה. כאשר אין לאדם אמונה, זה נקרא שיש לו בירור כוח המדמה, שאין לו אמונות כוזביות. אדם אמרתי שאין לו אמונה, כי מצד האמת כשאדם מגיע לשורש אין לו שום אמונה, יש לו ידיעה, זה לא אמונה. באדם שהוא מאמין הוא מסכן. בשורש יש ידיעה. הטופ לבל, הרמה הגבוהה ביותר, יש דיעה, לא אמונה. אמונה זה לאלה שאין להם שכל בקודקוד, אומרים להם תאמינו. אבל בשכל הגדול לא צריך להאמין למה להאמין. מה, הבורא מאמין בעצמו או שהבורא יודע את עצמו? הבורא יודע את עצמו, הוא לא מאמין בעצמו, הוא יודע את עצמו, אין לו שום אמונה, יש לו רק שכל, הוא רק שכל. והנבואה פירושו בירור כוח המדמה, שאין לך מדמה. שהמדמה הופך לבחינת שכל, שהאמונה הופכת לבחינת שכל. כנבואה באה מבחינת קרובים, מבחינת וישמע את הכל בין השני הקרובים, קרובים מהם פזוטרי, הם נשקעים מן המלאך, מבחינת המלאך הגול יותר מקורה, ברכת הנערים, שהם פזוטרי בין הקרובים. וזה המלאך שורשו מיראה. כי זה, כי המלאך, מלאכים, הם מבחינת יראה. כי המלאכים זה צמצומים, והיראה זה מבחינת צמצומים. כי זה... כי זה עוד להיות מלאך, השם תמות, כי אין מחסור לי יראה, ואז נמשך לנבואה, אפילו קטנים יכולים להתנבות, ובחינם בנביאו ביניכם ובנותיכם. מה זה נקרא ביניכם ובנותיכם? מה זה נקרא קטנים יכולים להתנבות? קטנים הכוונה, אנשים שיש להם שכל קטן. מה זה ביניכם ובנותיכם? ביניכם הכוונה שכל גדול, בנותיכם הכוונה שכל קטן. כי ביער היו בן ובת שהלכו לאיבוד, שניים הלכו לאיבוד. הכוונה היא שיש שכל אחד מאוחד. שאין שם שכל קטן ושכל גדול, שזה השכל של הבורא. וממנו נוצר השכל של האדם, ובתוך השכל של האדם יש שכל חזק יותר ושכל פחות חזק.
רגש ושכל, דמיון ושכל, בתוך השכל עצמו יש תמיד צד לכאן וצד לשם, אין השתוות, שזה עניין בפני עצמו. אבל בכל מקרה, נביאו ביניכם ובנותיכם, הכוונה היא שגם השכלים הקטנים, שגם קטנים יכולים להתנבות, שגם השכל הקטן המצומצם של האדם, גם הוא יכול לזכות לבחינת נבואה, בחינת אילו דתי ואיטיב. אך צריך להיזהר, אנחנו עכשיו בסיימו עוד רב, עכשיו אנחנו מתחילים עוד זיים. אך צריך להיזהר מאוד מהתמנות, כי זה הזוכה ליראה, יש לו השתוקקות להתמנות, כי מי שיש לו יראה שם עם דבריו נשמעים, מחמה של דבריו נשמעים, הוא משתוקק להתמנות. אך צריך לשמור עצמו מאוד מהתמנות, כי התמנות מפסיד השפעת הנבואה מבחינת המלאך הנ"ל הנשא על ידי יראה. מה שרבי נחמן אומר, שמצד האמת, בן אדם כן יכול שתהיה לו התמנות, הקדוש ברוך הוא הממונה העליון, ואין לו את זה שום בעיה, זה לא פוגע לו בשום דבר. ובן אדם שהוא צדיק אמיתי, אין לו שום בעיה בהתמנות. מה הבעיה בהתמנות? תתמנה, מה הבעיה עם איזשהו בעיה? העניין הוא שעד שהאדם זוכה להיות צדיק אמיתי, עד שהוא באמת זוכה לבטא את עצמו לגמרי, אז ככל שהוא מתקרב באופן יחסי על דרך המושאל, ככל שהוא מתקרב יותר לבורא, ככה בעצם יש לו יותר רצון להתמנות על אחרים. והאדם צריך להיזהר, כי ברגע שיש לו התמנות, ברגע שהאדם יש לו התמנות, הוא בעצם מפסיד את הנבואה. למרות שמבחינה מסוימת, ההתמנות נותנת לו בסופו של דבר נבואה. למה היא נותנת לו נבואה? כי אם יש לו תלמידים הגונים, אז דווקא התלמידים הגונים מביאים לו את הנבואה בסופו של דבר. אבל בפועל רבי נחמן אומר, כל זמן שאין לאדם אמונה בשלמות שאין שלמות אחריה, לא אמונה בשלמות, אמונה בשלמות שאין שלמות אחריה. זאת אומרת שאי אפשר יותר מזה, אסור לו לקחת את המלוכה ואת ההנהגה. אסור לו לקחת את המלוכה ואת ההנהגה. כי רבי נחמן אומר, יש הרבה אנשים שנדמה להם שהם רחמנים. אני מרחם על הנשמה שלך, אני לא רוצה שתסבול בעולם הבא, אני לא רוצה שתסבול בעולם הזה. כל מיני רחמנים מדומיינים. רבי נחמן אומר, הם בכלל לא רחמנים, בכלל לא יודעים מה זה רחמנות, כי הרחמנות בכלל שורשו בדעת. והאנשים האלה בכלל אין להם דעת. אז זה בכלל אתה יכול להגיד שאתה רחמן אם אין לך דעת. כי כל הרעיון של רחמנות הוא רעיון טיפשי. למה הוא רעיון טיפשי? כי כשבן אדם אומר, אני מרחם על מישהו, וכי אתה יותר רחמן מהבורא? הרי הבורא עכשיו רוצה שהבן אדם הזה ירגיש ככה. מי אתה שאתה תרחם אותם מהבורא? מה אתה בכלל מבין שאתה מחליט שאתה מרחם? מי אתה שאתה מרחם? זה נכון שיש צמצום מסוים שבו אתה מרחם על הנשמה שלו, בגלל החטאים שלה. אבל זה רק אחרי שאתה תיקנת את דעתך בשלמות, רק אחרי שנכללת בין סוף, רק אחרי שהבנת מה זה חטא, רק אחרי שהבנת מה זה מת. שרק אז אתה יכול לחיות מתים, רק אז אתה יכול לצמצם את האלפים למאות כפי שמובא במקום אחר. וזה שאמר יהושע למשה, שאמר לו לדעת שמתם מתנבאים במחנה, אדוני משה קלעם. ולשעה שיתן להם צורכי ציבור בהם קלים וכולי, כי צורכי הציבור היינו התמנות מחלה ומפסיד הנבואה כנם, כי נעשה מאותיות מלאך אותו. מה שקורה, שאצל אל שמתחילים להתמנות ולהיות מפורסמים, הם בעצם מפסידים. זה נכון שכל דבר מקדם את האדם, אבל מבחינה מסוימת הם מפסידים את ההתקדמות שלהם. למה מפסידים את ההתקדמות שלהם? כי הם מקבלים אהבה עצמית וחיות מהכבוד שהם מקבלים. וזה בעצם דופק אותם להתקדם, כי האדם אמור להתקדם. אבל ברגע שהוא מקבל כבוד מאלה שהם מוחאים לו כפיים בסוף ההרצאה, וזה גורם לו להרגיש יותר טוב, אז הוא בעצם מחזק אצל עצמו את השיגעון של עצמו. הוא מחזק את השיגעון, כי יש לו שיגעון שהוא רוצה כבוד. ואז שמוחאים לו כפיים והוא שמח מזה, או ברגע שהוא לא דווקא, גם אם הוא, אני אחדד יותר מזה, גם אם מישהו מוחאים לו כפיים בסוף ההרצאה, והוא לא שמח מזה, אבל הוא שמח מזה שהוא לא שמח מזה, גם הוא חיזק לעצמו את האגו של עצמו, זה לא משנה. איך שלא נסובב את זה, גם מישהו שיש לו ענווה, שחושב שיש לו ענווה, והוא מתגאה בכך שיש לו ענווה, גם זה נקרא גאווה. אם אתה קיים, יש לך גאווה, סוף פסוק נקודה. אין פה מה לדון בכלל, אם אתה קיים, יש לך גאווה. נעשה הפוך. אם קיים משהו חוץ ממך, יש לך גאווה. כי אם לא תהיה קיים בכלל, לא יהיה קיים שום דבר חוץ ממך. אתה עצמך תהיה מחויב במציאות, ואז אין שום דבר שקיים חוץ ממך, כי הכל נכלל ומחויב.
הרעיון הוא שבעצם כולם, כל זמן שאדם קיים, הוא גאוותן. מה לעשות? זה מה יש. אתה קיים? אתה אומר, אני ולא אני, יש לך גאווה. מה לעשות? זה מה יש.